באתם לפחות ממלכתו של סופר. אם יודעים מה אני מוטל, אני עסוק בימים אלה בכתיבת ספר חדש לבית הכנסת שבפרוסטט, פה במצרים. ברוך השם, בימים אלה מלאכתי מרובה. כמה טוב היה אילו הייתי עסוק רק בדברים שבקדושה, בכתיבת ספרי תורה, תפילין, מזוזות. אלא שרבים באים אליי ומבקשים ממני לכתוב להם שטרי מכר, שטרי חובות, מכתבים, כתובות, פקיטים, ולא עלינו שטרי חליצה, חס ושלום. רוב היום אני עסוק בצורכי הבריות, אך לעת ערב אני מתאר, תובל במקווה, ואז מתחיל במלאכת הקודש. כך זה מימים ימימה. כשבית המקדש היה קיים בירושלים, הסופרים היו יושבים בשער העיר, הם היו אנשים חכמים, יודעי דת ודין, והיו עונים על כל שאלה שהופנתה אליהם. וכמובן, היו עסוקים במלאכת הכתיבה. ואני, ברוך השם, מזלי שפר עליי. אני מרוויח בעין יפה, למרות שישנם סופרים רבים בימינו. אך הייתי שמח, אילו הייתי עסוק באמת רק בכתיבת סתם, ספרי תורה, תפילין ומזוזות. וכעת, אני רואה להמשיך במלאכתי. וזה מה שאני עושה היום. יושב בקירת הסופרים שבעיר הקודש צפת וכותב רק קודש. כותב ספרי תורה, תפילין ומזוזות. וראשי תיבות, סתם. הנה, הרגע סיימתי כתיבת מזוזה. לצורך הכתיבה, אני משתמש בקלף שביל המשובח ביותר. וכעת אמשיך לכתוב את ספר התורה, אותו אני כותב טיפין וטיפין בהמשכים. אתם רוצים לדעת איך כותבים ספר תורה? כל גביל, כל קלף, נכתב בנפרד. הנה, תראו אותי כותב. אוי, טעיתי. למרבה המזל אני כותב ספר תורה. אותו ניתן למחוק ולתקן. אילו הייתי כותב תפילין או מזוזה, אי אפשר לתקן. והקלף היה נפסד. מלאכה מרובה הייתה יורדת לטמיון. נראה לכם סבך? ובאמת כך, ישנם כללים רבים לכתיבה. לא כל אחד יכול לכתוב כתיבת סתם. הנה הדגים. ישנם אותיות שצריך לאתר אותן בשלושה תגים. למשל, האות שין. ישנם אותיות שמספיק לאתר אותן בתג אחד. מלאכות שבקצה העניין של כל אות קוראים קוץ. חכמינו ייחסו חשיבות רבה לכל תג ולכל קוץ. אבל רבי עקיבא אמרו שהיה דורש על כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות. ומכאן הביטוי הרווח על קוצו של יוד, המציין הקפדה על כל פרט קטן. וכעת המשיך בקרתי, עליי לסיים כתיבת ספר תורה בקרוב.